שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ Piece of Hebrew. היום אנחנו נדבר על סרטים ישראלים. סרטים זה דרך מצוינת להכיר תרבות של מדינה ולהכיר שפה, שכן העברית שתהיה שם היא העברית המדוברת, העברית שבה הישראלים משתמשים, כמו שאנחנו עושים בערוץ הזה. אז אני חושב שהכי טוב לבוא לסרט טבולה ראסה, לא לקרוא תקציר, לא לשאול יותר מדי שאלות, פשוט לבוא ולראות את הסרט. לכן אני אשתדל לא לתת יותר מדי פרטים על הסרטים. אז הסרט הראשון שאני רוצה לדבר עליו נקרא אפס ביחסי אנוש. זה סרט על הצבא הישראלי, אבל בניגוד לסרטים ישראלים אחרים על הצבא, לא מדובר פה על מלחמות או על קושי או על התמודדות של חיילים קרביים בשטח או במלחמה או הסיפורים הקשים שבאים אחר כך. זה קומדיה על הג'ובניקים בצבא. ג'ובניקים זה אלו שהם לא לוחמים בצבא, שהם עושים את כל התפקידים הפקידותיים, התפקידים שלוחמים לא עושים, מה שנקרא מאחורי הקלעים. והסרט הזה מתאר חיים של כמה חיילות בבסיס איפשהו בדרום ישראל, ומתאר את החיים האפורים והמשעממים של אותן חיילות בבסיס בדרום, שסך הכל רק מחכות לשחרור מצה"ל, רק מחכות להשתחרר מהצבא. והסרט הזה בעיניי הוא סרט מצחיק, סרט מעולה, סרט שבאמצעותו אפשר להבין עוד אספקט של החברה הישראלית, של התרבות הישראלית, של הצבא, אבל בזווית אחרת מרוב הסרטים הישראלים שעוסקים בצבא. הסרט הבא שאני רוצה לדבר עליו זה עוד קומדיה בשם אהבה קולומביאנית. זה סרט שיצא כבר לפני די הרבה שנים יחסית. מסופר בסרט שם על זוג שמכיר ועומד להתחתן, והקשיים שיש לו בדרך, החיבור בין המשפחות. בקיצור, אני לא רוצה יותר מדי לקלקל לכם, אבל סרט מצחיק בטירוף, סרט מעולה, שאני מקווה שתהנו ממנו כמו שאני נהנה. הסרט הבא שאני הולך לדבר עליו נקרא הערת שוליים. סרט שהיה מועמד לאוסקר הבינלאומי בקטגוריה של הסרט הזר, דרמה ישראלית בנושא מאוד מאוד מקורי, שאני לא חושב שאי פעם מישהו חשב לעשות עליו סרט. בעצם מדובר על אב ובן ששניהם חוקרי מקרא, חוקרים של התנ"ך, ובעצם הסרט מתאר את היחסים המורכבים ביניהם, ויש כמה תפניות בעלילה. אני לא רוצה לספר לכם יותר מדי, אבל סרט מאוד מאוד מקורי, מאוד מאוד מרגש, מאוד מעניין. לצערנו לא זכה באוסקר הבינלאומי. הסרט הבא גם כן היה מועמד לאוסקר הבינלאומי בקטגוריית הסרט הזר. ספוילר, הוא לא זכה, גם כן. עד היום אף סרט ישראלי לא זכה באוסקר הבינלאומי, למרות שהיו כמה מועמדויות, אבל אולי זה ישתנה בעתיד. בכל אופן, הסרט הזה נקרא עג'מי. מה שמיוחד בסרט הזה, שהשחקנים בו הם שחקנים לא מקצועיים. זה שחקנים שבעצם עברו סדנאות משחק, והם איפשהו קצת משחקים את עצמם. למשל, יש בסרט שוטר, אותו שחקן בחיים האמיתיים שלו היה פעם שוטר. או חבר'ה שמשחקים אנשים מהשכונה עג'מי ביפו, זה שם של שכונה ביפו, אז זה בעצם אנשים שהם משם, שהם גדלו שם. לכן הסרט בעיניי הוא סרט מאוד אותנטי, הוא מרגיש מאוד אמיתי, כי אנשים בעצם משחקים את עצמם. בסרט יש לנו גם עברית וגם ערבית, אז זה אופציה ללמוד עוד שפה במקרה שאתם לומדים גם ערבית. בקיצור, סרט מאוד ריאליסטי, מאוד חזק, מאוד נוגע. והסרט האחרון שאני אדבר עליו נקרא מי מפחד מהזאב הרע. סרט אימה ישראלי. כן, יש דבר כזה, סרט אימה ישראלי. בעיניי הוא לא ממש מפחיד, אבל זה מעין איזה תעלומה משטרתית כזאת של אבא שמחפש אחר הבת שלו, וזה סרט אימה, כחול לבן, סרט ישראלי, מאוד, מאוד חמוד בעיניי, לא כל כך מפחיד. למי שמפחד מסרטי אימה, לא נראה לי שהוא יפחד יותר מדי מהסרט הזה. קוונטין טרנטינו באותה שנה שהסרט יצא, אמר בעיניו שזה הסרט האימה הכי טוב של השנה. אז אם קוונטין טרנטינו ממליץ לכם על הסרט הזה, אז נראה לי שווה צפייה, לא? אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון האחרון. אתם מוזמנים לרשום לי בתגובות על סרטים ישראלים נוספים שאולי לא צפיתי בהם וכדאי שאני אצפה, או
מה אתם חושבים על הסרטים שאני המלצתי לכם? האם צפיתם בהם בעקבות ההמלצה שלי או שכבר צפיתם בהם לפני? בכל אופן אני אשמח לקרוא את התגובות של כולכם ולהגיב לכם. שיהיה לכם אחלה יום. ביי!